ופני הקרובים דמות אדם. ויגד יעקב לרחל, החוכמה העליונה והחוכמה התחתונה. פיה פתחה בחוכמה. אבן מעשו הבונים, שהרי אורה זו הקטינה עצמה, וכולם תלויים ברקיע השמיים, להתקין בהם כיסא דוד, שהמאורות שירדו מהלבנה, שהיא נמשלה לשכינה, ונעשתה רגל רביעית במרכבה, ואז נתקן כיסא העליון. ויענך ויאכילך את המן, אשר לא ידעת, שהוא מאמר הסתום. ובשבת הקדוש נותנים שתיהם, שהם חוכמה עליונה וחוכמה תחתונה, שהוא נחלה בלי מצרים, שיורדת החוכמה בשפע ובברכה, והכל ישובו להשם.